אנחנו רואים פה, שוב אנחנו רואים ציפורת חודרנית, הצד הזו, אתה רואה הצד הזה, זה יותר נפוח, הצד הזה הוא פחות, אבל יש עדיין רגישות פה, אבל זה לא חדירה של ציפורת חודרנית. נוגע, זה כואב? בקושי. כואב? בקושי. בקושי. אם זה בקושי, זאת אומרת יש משהו פה שמפריע, נכון? כואב עכשיו? לא. תראה, שכואב אז אומרים, איי, לא חושבים אם זה כואב או לא. טוב. בואו נגיד, קודם כל ניישר לך את הציפור. בסדר? שיהיה נורמלי. כאב לך? לא. לא? יפה. עכשיו אתה אומר את האמת. עכשיו בוא נראה. בוא נעשה ככה. אנחנו בעצם, מה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו גורמים לכך, כן? תראה. תראה? אוקיי. מה שאנחנו עושים, הרדיו מפריע לנו, אבל לא נורא. אנחנו הוצאנו את זה כבר, אתה רואה? זה כן. כן. אתה רואה? הוצאנו את זה, נכון? זה היה בפנים, ככה, זה כן. כל זה היה בפנים. אין שם שום דבר? אין טעם להכניס אותו. אתה רואה? נכון? אין טעם. עכשיו, אתה רואה דם פה, נשפך? אני לא רואה דם, לא רואה. אני אומר, אתה רואה ביד שלי נשפך דם? לא. לא, נכון? זאת אומרת, אין דם גם. ואין כאב. זריקה קיבלת? לא. לא, יפה. טוב מאוד. הנה, אתה רואה? זה יפה. זה היה, כבר רוצה את הצבוע החברונית. יופי. כן, טוב. בכל אופן, תודה שהייתם איתי. אתה משדר את זה למישהו? אז אני מכניס את זה לאתר שלי.